אוקיי, אנחנו עושים שתי מדידות, אחת בפופיק, ושנדע תמיד לחזור לאותה נקודה. איזה פדיחות. אוקיי, קחי את הסרט. הסרט אתם יותר מספיק ארוך. תראי שהסרט... רגע, צריך... את יכולה על החולצה, את לא חייבת להרים את החולצה. את גם פעם באת עשית זה על החולצה. אוקיי. מה שיצא לי פה זה 112. כמה אני יצא? אני פה מרחב יותר בישבן. איזה? כאן. כמה הגעת? 125.